שלום, אז אחרי תקופה די ארוכה אנחנו חוזרים לעניינים. את השיעור הזה אני רוצה להקדיש לציל שנקרא ציל חסום. ציל חסום בעצם מוסיף לנו עוד משהו מאוד מיוחד למקצב, משהו הרבה יותר מגוון, כי אם עד עכשיו אנחנו עבדנו על דום ועל דק, פה נכנס הציל החסום שנותן לנו נקישה מאוד קצרה, מאוד יבשה, שנשמעת כך. מאוד מזכירה גם נקישה כזו של הלשון, אז בעצם אם אני מנגן מקצב בצורה כזו, כשאני מוסיף את הציל החסום אני כבר מגוון הרבה יותר וזה נשמע כך. ציל חסום אני יכול לנגן למעלה בחלק העליון של הדרבוקה, ואז אני מקבל ציל מאוד מאוד קצר. לעומת זאת אני יכול לנגן אותו גם פה, בחלק הזה של הדרבוקה, בחלק הנמוך יותר, כדי לקבל ציל קצת יותר נמוך. ואז אני יכול לקבל בעצם עם אותה טכניקה שני צילים שונים. כשתתחילו לעבוד יותר על הציל החסום אתם תגלו שבכל פעם שאתם מקמו את היד במקום אחר בדרבוקה, ככה בעצם הציל יקבל גוון שונה. לדוגמה בצד, באמצע ולמטה. פה זה כבר 3 צלילים, אבל עדיין על אותה טכניקה. יש גם כאלה שחוסמים את הדרבוקה ממש עם כל האמה בצורה כזו, ואז אנחנו מקבלים ציל קצת יותר עבה, יותר בשרני כזה. כדי להדגיש את ההבדל בין הציל הגבוה לציל הנמוך, וזה כבר נשמע. עכשיו בואו נהיה קצת יותר פרקטי ונתחיל לעבוד על הטכניקה עצמה. ככה, כשמתחילים לעבוד על הציל החסום אתם צריכים להתייחס ליד ימין שלכם, בהנחה שאתם ימניים ואתם נותנים את הדום ביד ימין, כמו תריס. תריס סגור, תריס פתוח, פשוט ככה, בצורה כזו. ממש בצורה די מכנית. ככה, אם אני מניח את היד בצורה כזו על הדרבוקה, לא יהיה שום דבר, הטק יישאר טק פתוח. אבל ברגע שאני מסובב את היד ב-90 מעלות בצורה כזו, ואני כאילו סוגר את התריס, אז אני מקבל את הציל החסום. עכשיו, זה לא לגמרי 90 מעלות, זה איפשהו באמצע, אני אנסה להראות את זה, לא ככה, אלא ככה. 45 מעלות, בערך משהו כזה. וככה אני סוגר. אבל פה יש כבר בעיה שכדאי להתחיל לעבוד עליה מההתחלה. הבעיה הזו נקראת פלם. פלם זה בעצם 2 מכות שנפלות אחת אחרי השנייה, וזה נשמע כך. או כך. וזה קורה במצב ששתי הידיים לא נופלות על אותו זמן. למשל, אני אשמיע לכם את זה קצת בצורה יותר ברורה, זה פלם. אתם שמים לב, משתמשים בזה גם כמובן במקצבים, למשל. אבל בתור אפקט. אבל פה אנחנו צריכים ששתי הידיים ייתנו את המכה בדיוק באותה נקודה. ולא בצורה כזו, ולא בצורה כזו, אלא פה אנחנו מתחילים לעבוד על התרגיל הראשון. התרגיל הראשון זה בדיוק מה שהראיתי כרגע. התרגיל הראשון זה לתת את שתי המכות ביחד, כאשר יד ימין נותנת את הסיבוב כדי לבצע את החסימה, ויד שמאל נותנת את המכה כמו טק רגיל. אז הנה יד שמאל נותנת טק רגיל, הנה יד ימין נותנת את החסימה, והנה שתיהם ביחד. זה התרגיל הראשון. בדיוק כך. כשתתחילו לעבוד על זה קצת יותר, תנסו לחקור את הדרבוקה קצת יותר מבחינת הצלילים. באמצע, למטה, בצד. תגלו המון צלילים. זה היה התרגיל הראשון. התרגיל השני ישלב כבר דום וחסימה. דום
זה התרגיל השני. כמובן שאחר כך ננגן אותו יותר מהר. התרגיל השלישי קצת יותר מורכב. פה אנחנו כבר מתחילים לשחק בין שלושה צלילים. דום, טק וציל חסום. יש לנו את יד ימין נותנת את הדום, יד שמאל נותנת את המכה הזו, ואז יד שמאל נותנת את המכה השלישית, שהיא המכה החסומה, ביחד עם יד ימין. ואז אנחנו מקבלים, אני אראה לכם את זה אפילו באוויר, דום, טק, טיק. דום, טק, טיק. דום, טק, טיק. דום, טק, טיק. ואז הדרבוק הזה נשמע כך. דום, טק, טיק. הדבר הבא, נגן את זה טיפה יותר מהר. נעשה בדיוק את אותו דבר, רק הפעם על ציל חסום גבוה, ומיד אחריו ציל חסום נמוך. אנחנו נגן את אותו דבר, רק הפעם הפוך. טק פתוח, טק סגור. סליחה, טק סגור, טק פתוח. יותר לאט. דום, טק סגור, טק פתוח. דום, ביחד, יד שמאל לבד. ואני בכוונה מקצין את התנועות. ברור שכשנגן מהר, לא נגן את זה בצורה כזו, אבל זה רק לצורך ההסבר. אפשר גם עם הנמוך. קצת יותר מהר. התרגיל הבא, שוב אני קצת מסבך אתכם, זה שילוב בין התרגיל הקודם לתרגיל הנוכחי. כלומר, דום, טק פתוח, טק סגור, דום, טק סגור, טק פתוח. זה בדיוק ההפך. הנה. דום. וקצת יותר מהר. בשיעורים הבאים ניקח את הטק הסגור, את הציל החסום, יחד עם גשר ומקצבים נוספים. עד אז יש לכם קצת על מה לעבוד, ייקח לנו קצת זמן לחזור לעניינים אחרי הפסקה כל כך ארוכה. אז נתראה בפעם הבאה, וכיף לחזור.